בוז'י, ליאור, בוז'יקה. עם רגליים במים. אוי, את מתוקה, בוז'יקה. היום יום ראשון, שבתון של ראש השנה. הופה. כן, אבן בפה, כן. באנו פה לתחנת הקמח, אבל מיד הגיעו עוד כמה חבר'ה. היי, בוז'י, לא להכניס אבנים. זה קר, לא רע ממטר הילדה הזאת. יופי, את גוזל. היא רוצה להיכנס. בסדר, ככה זה בסדר. לא? זה לא מפריע שהיא שמה אבן בפה שלי. אבנים קטנות, מה? אבנים קטנות, כן. אוי. לא, זה פיתה. אפילו עוד אין לך שיניים לנגוס בהם. אוי, קטן כזה חמוד. אוי, קטן, הוא קר. הוא קטן וקר. אוי, מה זה?